הכניסה למלון, אנחנו נמצאים בו, מלון א', חמיד יש פתור על הבטחה, איך אני אראה? למה? אנחנו נתקל כמה לפי רוצים בוטח ולא צריך להציג בוטח, אז כשפר העולם, אני כולה. טוב, חבל להציג אותה, לא יודעים שזה לא איתך מחר. ביי. הטלפון קיים, אבל תקשרי לה לפלאפון. תקשרי לה לפלאפון. עכשיו אני עושה. תקשיבו שלו, תקשיבו שלו, תקשיבו שלו, תקשיבו
אני לא מסרט כל הדברים. אה? לא הסרט אותי כל הדברים. יש שם כל הזמן, יש כל הזמן מיזון.
כן, תתחיל ללכת. לא היה להם רוב בעירייה פה. Oh,
הנה מארצות הברית, הולכים בחורים מהישיבה, מישיבת סאטמר ומשורים הקנאים הכי גדולים ולכו אוטובוס שני קומות חצי כמו תיבת נוחת לא הם הגיעו עם זה, הם הגיעו עם משחת נעליים לפה האנשים. וייף פוליש. ואתה אומרים, הם הגיעו מתפילים, הגיעו מתפילים, לא הבינו. זה כאן דיון לסור של שלנו. כל אחד צריך להביטו את כל הדברים. בבקשה. בבקשה. היהודים האלה שנסעו לאיראן של הרשת השואה וואי, היהודים מפעם עם כאלה משקפיים גדולות אין כאן אף אחד מרובה
מה זה מראה? שהם היו בני אדם. איפה זה אדם? זה... זה... כולם עגולי כאלה. זה לא טוב. יש לנו את המסר שלך שאתה עושה. מה? מה מיד השם? מה? ובואו נמשיך להתקדם. בואו נמשיך. משקל, מאזניים, משקל מאזניים. אבל זה היה כזה, היה כזה. זה היה פה כזה. חגורות לגב, חגורות לגב. ואנחנו ממשיכים למעלה.
Okay. The Jewish symbol is to pray. Is to pray. To pray the tilim. You know tilim? Yeah. It's like here. Er umarello. Thank you.
קובי, אני צריך תמונה. שנגדו ונשרפו על קדיש השם באוויר שכל הכל מספללים בעד אסקורס לשמוסום לוחד בעלו רחמים יסתירם בסתר כנופו ליוילומים ויצרוי ויצרוי רחיים אס נשמוסום אדינוי נחל וסוב יוניחי על משקוי בשולוים על משקובום ונוי מר ומיים יפקוי דרחמים אך סידין אין האישור עם האחלימים כי לא יישא כוי זה שם עושרי נפשום על חידיש עשה שם הוא מילה וחלובים היה איזה פויסו לפרודי ושום כולים הרוי איזה גבוי של עשה סרצוין כוי נום חייפה ציום יזכרם אלו יעיד אלו תויבו עם שער צדיק יוהילו ואין כוי נקמה סתם לעבודו לשופיש ככוסים סוי עצמו איש איש אלוי ארני תיגוי מהמוי כי דם עבודו ויקום ונוקם יושב לצורו וכי פרד נוסוי המוי ועל ידי עבודי חואבים פוסם פיימור וניקייסי דומום לא ניקייסי אדינוי שויכם בציון, ימחיס והקודש נמו, לא אומרי אומרי הגוי. איי, לא יהיה. איי, מודה מהגוי בלעיני. נקמס, דם, עבודך משהו. גוי מה, כדוי רשדו, לא יסמדו לך, לא ישובה. זה משכיבים את הגופה וזה נוסע, זה היו דוחפים מהגופה. זה היו דוחפים. תודה.
תביאי קצת אשתי. אני אכל לי בשנחם, עוד מגיל. אמן. שמי רבו מבורך לעולם. ומי ולמיו. יהי שלום ורב ומן שמיו וחיים טובים ולעיני והכל ישראל בן ויומי עושה שוליים במורי מוב יברך מוב יעשה שוליים ולעיני והכל ישראל בן ויומי Yes.
אתה מתרגיל אותו?